לפעמים בתוך החיים שלנו מגיעה סופה. סופה שמערערת ומוחקת את כל מה שהיה קודם. זה יכולים להיות פיטורים ממקום העבודה, לפעמים פרידה בזוגיות שהייתה שנים, לפעמים מחלה קשה, לפעמים פרידה ממישהו שאנחנו מאוד מאוד אוהבים או אוהבות. והדבר מטלטל את החיים שלנו, ובתחושה שלנו כמו סופה שמוחקת את כל מה שהיה, ועכשיו לא נשאר שום דבר מכל מה שהחיים שלנו היו. לי קוראים נוגה של האדמה. איזה יופי שבאתם. אנחנו נפגשים פה פעם אחת בחודש כדי לדבר על אמא האדמה, על החוכמה שמגיעה מתוך דרך השמן. כשאנחנו חווים את אמא האדמה, רוב הזמן אנחנו חווים אותה כחיבוק, כירוק של עצים, כפריחה של פרחים, כפרפרים, כשמיים כחולים, כאמא ים שכיף לצלול ולשחות בתוכה, כמשהו שנותן לנו אוויר ונשימה ונועם והתמלאות. לפעמים היא גם הר של געש שמשפריץ מעצמו לה ברותחת. לפעמים היא גם רעידת אדמה שמרעידה את האדמה תחתנו. אז אמא האדמה היא גם זה וגם זה. אני רוצה לשאול על סופות וסערות על אמא האדמה, שאנחנו חווים אותם כמשהו איום ונורא. נכון. נכון. אנחנו חווים הרבה דברים כמשהו איום ונורא. זה נכון, סופות וסערות זה לא נעים. זאת אומרת, אם מישהו עכשיו, הסופה לקחה את הבית שלו, זה קשה. כשהיער נשרף, שזה סוג של סופה וסערה, של חורבן והרס, אנחנו יודעים שזה קורה אחת לכמה זמן באופן טבעי, כדי לאפשר לחיים החדשים שביער לצמוח. אז זה קשה לראות עצים שנשרפים, חיות שמאבדות את הבית שלהם, חיות שמאבדות את החיים שלהם, פרחים, צמחים, זאת אומרת, זה קשה. יחד עם זאת, היא קיימת על פני אמא האדמה, שזה אומר שזה חלק מההרמוניה. זה אומר שזה גם חלק ממה שחייב לקרות מדי פעם, כדי שהחיים יוכלו להמשיך הלאה. אם אנחנו מסתכלות על המעגל של אש, אדמה, מים ורוח, אז במקום של הצפון, במקום של האוויר, של הרוח, שם נמצא המקום של הסופות והסערות. זאת אומרת, זה מקום מאוד חשוב בתוך המעגל של כל תהליך שנמצא על אמא האדמה. באיזשהו שלב אנחנו נפגוש בהרס ובחורבן. אנחנו נפגוש בסופה ובסערה. וזה טוב, כי זה מה שמאפשר לחזור חדש להתחיל. אם אנחנו מפחדים מזה, אז זה יבוא וזה יכאב לנו יותר כשזה מגיע. אם אנחנו חיות בהרמוניה ואנחנו יודעות שזה חלק ממה שקורה על אמא האדמה, ולכן חלק ממה שקורה בחיים שלנו, וגם ממש ממש בתוכנו, אז אנחנו ניקח את הכוח של הדבר הזה, להעיף מאיתנו את מה שאנחנו לא זקוקות וזקוקים לו יותר, ולהיוולד למשהו שהוא חדש. אפילו שאנחנו שוטפים את הבית, כשאנחנו מנקים את הבית, אנחנו עושים סוג של סופה וסערה. קוראים לזה טיהור. טיהור הוא בא עם אנרגיה של סופות וסערות. זאת אומרת, אנחנו מטאטאים את כל האבק, מרימים את הכיסאות למעלה, מקפלים את השטיחים, ואז אנחנו לוקחים את המים, אנחנו שוטפים את כל מה שהיה שם, כדי לאפשר איזה משהו חדש להיכנס פנימה. אנחנו חייבים מדי פעם לעבור את הסופה והסערה כדי ליצור התחדשות. יש מקום לסופות ולסערות בתוך החיים. יש מקום לרעידות, להפיכות, לשינויים, למוות, לכיליון, לסוף, בתוך החיים. כשזה קורה, זה נורא. זה היום, זה קשה. זה שם אותנו במקום של הרבה פעמים של סימן שאלה על כל מה שבכלל היה. זה יכול להביא אותנו למקום של ייאוש, של חידלון, של קושי, אפילו של בדידות.
מה עושים כשהסופה קורית? יש ברק ואז יש רם ואז בום. כן, ויש שטף. שאלה טובה. אין לי תשובה קונקרטית. לפעמים הדבר הכי נכון זה להתמסר לסופה. דווקא לתת לה, לפרק מעלינו את כל זאת אומרת, להיכנס לתוך כמו שבים יש מערבולת, והדבר הכי טוב זה דווקא להתמסר למערבולת עד שיוצאים ממנה. הרבה פעמים שיש סופה וסערה, הכי טוב זה דווקא להתמסר לזה, כדי לצאת מהצד השני. אני יכולה לומר שאחד האירועים בחיים שלי, שלקח אותי למקום הזה, היה כשאימא שלי נפטרה. היא נפטרה בגיל מאוד צעיר, יותר צעירה ממה שאני עכשיו. ואני זוכרת ששקעתי לתוך מקום שהרגשתי שהוא בור שחור ועמוק עמוק מאוד שלא היה בו אור. ולשמחתי הרבה, צעד אחרי צעד, יצאתי מתוך המקום הזה. וכשיצאתי מתוך המקום הזה, באמת הכל השתנה. בגלל שהרבה פעמים כשאנחנו עוברים הרס וחורבן כזה, אמות המידה שלנו משתנות. כל מה שהיה נראה לנו חשוב קודם, ואנחנו צריכות לעשות את זה, ואנחנו חייבות, ואנחנו לא יכולות להפסיק, ומה יגידו, ומה יעשו, ואנחנו, פתאום הדברים מקבלים פרופורציה אחרת, אמת מידה אחרת, בתוך החיים שלנו. ומה שהיה נראה שאי אפשר לשנות ולהזיז, פתאום הוא זז. ומה שהיה נראה שחייב להיות ככה ולא יכול להיות אחרת, פתאום נראה לנו אחרת. ועבורי, הזמן הזה, שהיה מאוד מאוד קשה, גרם לי בסופו של דבר להסתכל על החיים שלי, ולדעת שמוות יכולה להגיע בכל זמן. ועכשיו, מה אני עושה עם החיים שלי? האם אני ממשיכה לחיות את החיים שידעתי שהם לא החיים שבשבילם באתי לאמא האדמה? האם אני ממשיכה לעשות את הדברים שהם בסדר והם נפלאים אפילו על פי כל קריטריון תרבותי, אבל הם לא נוגעים בתוכי עמוק, והם לא גורמים לי לחוות סיפוק והודיה והוקרה והתמלאות. אז כשטלטלה גדולה אוחזת את החיים שלנו, אחד הדברים שיעזרו לנו לצאת מתוך החוויה של השבר, היא להסתכל אחורה ולהחליט שזה היה טוב, או לחפש איך זה היה טוב, לבדוק מה באמת חשוב ומה לא חשוב. האם אני מקיפה את עצמי באנשים שטובים בשבילי? ואם אני אסתכל על הטלטלה הזאת כמנוע לגדילה וצמיחה, בדיוק כמו שאחרי סופה של הוריקן, או אחרי צונמי גדול, שהכל נהרס, יש הזדמנות לדברים חדשים לצאת, אז ההרס והחורבן שנמצאים בתוך החיים שלי, שלפעמים הם גם יכולים להיות פנימיים לגמרי ולא על ידי משהו חיצוני, יובילו לצמיחה של זרע חדש בתוך החיים שלי, ואולי אפילו לצמיחה של חיים חדשים לגמרי, שלא היו שם קודם בשבילי.